כשהיינו ילדים עשינו תזמורת של ממש, ויצא לנו תמיד שניסינו ניגון עליז חדש. מנגינה מאולתרת אף פעם לא אשכח, איך סחבנו כלים מהמטבח. הסיר היה כתופים, מכסים למצלתיים, מסרק למפוחית, בקבוק לפעמון, מטטה היה גיטרה וחוט הטלפון, אפילו אמא שרה כמו למיקרופון. כשהיינו ילדים עשינו תזמורת של ממש, ניגנו עם כפית על צלחת ועל סלים מקש. מניפה מקומטת הייתה אקורדיאון, איך סחבנו כלים מהארון. הסיר היה פטופים, מכסים למצלתיים, מסרק למפוחית, בקבוק לפעמון, מטטה היה גיטרה וחוט הטלפון, אפילו אמא שרה כמו למיקרופון. והיום לכל אחד יש בבית מכשיר חשמל נייד, הוא רק לוחץ כפתור וזהו, יוצא לו שיר מיד. מנגינה ממוחשבת, הכל פה השתנה, לא כמו פעם לפני 20 שנה. כשהסיר היה פטופים, מכסים למצלתיים, מסרק למפוחית, בקבוק לפעמון, מטטה היה גיטרה וחוט הטלפון, אפילו אמא שרה כמו למיקרופון.